הספירה לאחור החלה ויש שנערכות כבר לבחירות 2013. בישראל 2010 מכהנות רק 22 חברות כנסת מתוך 120 חברי כנסת, ורק 5 נשים מכהנות כראש עירייה או מועצה מקומית. נתון זה מביא את עמותת כן, כוח נשים, ליזום את כנס נתניה למנהיגות נשים, שמטרתו לעודד ולהכין נשים להשתתף בבחירות 2013 ולהשתלב בשלטון כדי להביא לשוויון בין גברים ונשים. הכנס יתקיים במכללה האקדמית נתניה ביום ראשון, 10 באוקטובר, בשעה 16:00.